יש, היום רואים, ברוך השם, ברסלב זה גדל מאוד. אלפים, אלפים רבים שמתקרבים. לכן גם יש הרבה דרכים, שאתה רואה בתוך ברסלב יש הרבה דרכים. יש כאלה יותר למדנים, יש כאלה יותר מתבודדים, יש כאלה יותר מפיצים, כל מיני דרכים. אז כל אדם צריך לראות לאן הוא שייך, לאיזה מהלך יותר ויותר הוא שייך. זה החיפוש של הדרך הפרטית של כל אחד ואחד מאיתנו בתוך הדרך של רבנו. אני חושב לגבי זה שרבנו כתב, ככה התלמידים אמרו לי, שרבנו הבטיח שהוא יביא אותך לכל התיקונים, מה שאתה צריך לעבור, לעברת, אם אתה תתחבר לצדיק, אז איפה המקור לזה? מקור למה? הבטחה? זה כתוב בחיי מוהר"ן. איזה דיבור? זה אני לא זוכר באיזה אות, אבל שם הרבן אומר, את זה הקדוש ברוך הוא לא יעשה לי, שיקח את אחד מהאנשיי לפני שיגיע לכל התיקון שלו בעולם הזה. מה זה נקרא האנשיי? זה הרבה שהרבה פעמים שלי, מה זה נקרא האנשיי? בפשטות, שאדם, בתמימות ופשיטות, מבין שהדרך של הצדיק, הדעת של הצדיק, מחברת אותנו, מקשרת אותנו יותר ויותר עם האמת. מקשרת אותנו לקדוש ברוך הוא, ואז הוא משתדל. כל אחד לפי בחינתו ללמוד את העצות, את התורות, את הדעת, ולקיים מה ששייך לו את העצות. ורבנו לא התכוון דווקא בדור שלו, זאת אומרת, פה יש צדיק אמת שבכל דור, רבנו התכוון לדור שלו, ובדור הזה אתה, כל התיקונים ממש שאתה צריך לעבור, זה צדיק האמת שבדור הזה. אז רבנו אומר, יש מכמה וכמה דיבורים, רבנו גילה לנו שהוא יפעל עד ביד משיח צדקנו בתור הצדיק הכללי. זה לא שאין צדיקים גדולים מאוד עליו. אחת לכמה דורות, הרמב״ם כותב, הקדמת המשניות, שאחת לכמה דורות יורדת נשמה מאוד כללית שהיא מקיפה כמה דורות. היא כוללת בתוכה כמה דורות. אז רבנו גילה, ממני עד משיח לא יהיה חידוש. לגבי התורות. מה? לגבי חידושי תורה, בעומק, התורות. בעומק הדבר גם בתיקוני הנשמה. יותר רבנו מתכוון על תיקוני הנשמות. הישלי תוקד עד ביאת המשיח. רבנו אמר, ובא לציון גואל, רבנו, יש דיבור, אני ראיתי אותו לפני עשרות שנים את הדיבור הזה, שהדרך הייתה לאומן סגורה, ואם היו אומרים שיהיה כאלה נסיעות לאומן, זה היה מדע דמיוני ממש. אז יש כזה דיבור שרבנו אמר, עתידים לבוא בציפורים של ברזל אל הציון. ויהיה כזה עומס אל הציון, שבערב ראש השנה שוטרים גויים ישמרו על ההשתתחות. עכשיו זה כבר מתקיים, שתי הדברים. זה דיבור שאני ראיתי אותו לפני בערך 30 שנה בברסלב. זה דיבור שעבר, זה לא כתוב, זה דיבור שעבר בעל פה. אני אומר, דורות הוא כבר עובר בעל פה הדיבור הזה. יש את זה בשיח ספק קודש, הרב. בשיח ספק קודש, מורה. אפשר לקבל את זה. אתה רוצה לקבל את השיח ספק קודש? יש לי ציפורים? חלק ד' חלק ד' זה עוד ברזל, מה זה? כן, כן, הכל. שרבילת אתה אומר את זה. הרב, עוד מסליחה בשאלה, מאיפה הגיע העניין הזה, כאילו, לקשר את עצמך לכל הצדיקים לפני כל מצווה, כל רבי נחמן, אפרת? הזכרנו את זה, נמיד שהזכרנו את זה פה, לפני כמה שבועות ניגש אליי בחור בירושלים, הוא לומד בכולל, זה אמר לי שאחד התלמידי חכמים בכולל אמרו לו, שיש בזה יסודות של עבודה זרה, להתחבר ולהתקשר לצדיק. לא, לא במה הקטע הזה. מה המקור לזה, כאילו? צריך לקשר את עצמך על הצדיק. בפרט, למה רבי נחמן? כל הצדיקים, כל הצדיקי אמת. יחידי הדורות. דווקא... אז ככה, צריך לדעת שהמקור זה לא בתוך ברסלב, יש לזה הרבה מקורות גם מחוץ לברסלב. אני אגיד לך כמה מקורות. אחד זה שו"ת תורה לשמה של הבן איש חי. הבן איש חי בעצמו היה נוהג להגיד לפני כל מצווה ומצווה, הרי אני עושה את המצווה, אני מקיים את המצווה על דעת צדיקים האלה והאלה, והיה אומר שהוא אמר שם השמות של כמה צדיקים, רבי שמעון, הארי ובניהו בן יהודה. הוא אומר, ותם כמוס לימדי, למה אני דווקא איתם? מתקשר ומתחבר. אז זה מקור אחד. מקור נוסף זה, הזוהר הקדוש אומר, שרבי יהודה היה לו דמות דיוקנו של רבי שמעון בר יוחאי, ובשעה שהיה לו מתורה, היה עשה לפניו דמות דיוקנו של רבי שמעון בר יוחאי, והיה מועיל לו להשגות. המקור, הזוהר הזה, איפה אפשר לראות את זה? בחלק מההדפסות של הבן איש חי, כשאתה פותח את הספר, אתה רואה את התמונה של הבן איש חי. מתחת לזה כתוב הזוהר הזה. לכן הם שמו את התמונה של הבן איש חי שם. זה מקור נוסף.
עוד מקור זה הרשש. רבנו הרשש, שהיה גדול המקובלים בדורות האחרונים, אז הוא כותב, על פי שאר הכוונות, שבשעה שאדם אומר קריאת שמע, במילים, השם אלוקנו השם, שמע ישראל, השם אלוקנו השם אחד, נכון? אז יש באמצע השם אלוקנו השם. שם בסידור הרשש בתפילת ערבית כתוב, הריני מחבר ומקשה את עצמי עם נפש הצדיק. אחר כך הריני מחבר ומקשה את עצמי עם רוח הצדיק. איזה צדיק מתכוון? אני אומר לך מה כתוב בזה, סידור רשש. ואחר כך כתוב, הרי אני מחבר וקשה את עצמי, נשמת הצדיק. נפש רוח נשמה של הצדיק. מי זה הצדיק הזה? למה הוא התכוון? כל תלמידי הרשש שואלים את השאלה הזאת. זאת שאלה מקובלת, שאלה ששואלים אותה הרבה. אז יש על מה להתייחס לזה, לשאלה הזאת. זה כרגע לא הזמן, רק רציתי להביא מקורות לעניין של ההתחברות ושל ההתקשרות. המסביר שם, הבן איש חיים מסביר, שברגע שאנחנו מחברים וקשרים אצלנו עם הצדיקים, זכותם וכוחם מועילה למצווה שלנו, או לתפילה, או ללימוד התורה שלנו, להגיע למקומו ולתיקון שלו. אז למה צריך להדגיש בעיקר, כאילו, רבי נחמן? אז יש עניין, זה דרך אגב גם כותב הסטייפלר. עוד מקור אחד, יש ספר, מאוד מעניין, חליפת מכתבים שהיה בין הסטייפלר ובין יהודי בארצות הברית. היום הוא עלה לארץ, הוא מאוד מבוגר, השם שלו זה הרב גרינבן. הוא היה, היו קוראים לו הפסיכולוג של עולם הישיבות. הוא מטפל בבעיות. יש שם איזה, והוא כתב ספר של המכתבים שהיה מתייעץ עם הסטייפלר. אז באחד המכתבים, אני לא אעריך בזה כרגע, באחד המכתבים הוא מציין איזה, הוא מספר איזה בעיה של בחור אברך בארצות הברית שהיה לו בזמן התפילה. הוא אומר, ולא מצא נעצה, גם הסטייפלר אומר לו. אומר לו, בשעה שמגיעה הבעיה הזאת, תגיד לו שיעצור בתפילה, שיכוון שהוא מחבר ומקשר את עצמו עם הצדיקים, ויכוון על צדיק, והוא אומר לו ככה, ותשאל אותו אם הוא מרגיש קשר עם איזה צדיק מיוחד, ושיתקשר עם הצדיק הזה במיוחד. והסטייפלר אומר לו, והבעיה הזאת הייתה, היה לי עם אברך, את הבעיה הזאת, הצעתי לו את ההצעה הזאת, והיא נפטרה ותיפטר לך במהירות, הבעיה. אז הסטייפלר כותב, הרי אני מחבר ומקשר את עצמי עם הצדיקים. שמה, גם הסטייפלר וגם הבן ישחי כותבים, שרואים שיש עניין גם להתקשר עם צדיק שמרגישים קשר אליו. זה גם בדברי הבן איש חי וגם בדברי הסטייפלר, זה מובא. מכיוון שאנחנו קיבלנו מרבנו שהוא עוסק בתיקון נשמות ישראל עד מיית משיח צדקנו, לכן אנחנו מכוונים... וזה רק על פי הדיבור שהרב אמר לגבי ה... השם לא עושה לי את זה, השם לא עושה לי את השלוקח. לא, השם לא עושה. הרבה מאוד דיבורים יש. שהשם עושה גם בדורות שלנו, שהרבי נחמן עושה גם בדורות שלנו בתיקון נשמות. בוודאי. יש הרבה דיבורים. למי שהולך בדרך שלו? אני יכול לתת עוד דיבור אחד? רבנו אמר בלשון הזו, ביני ובין משיח הם שלו. וכל הטובות שעתיד לעשות משיח לישראל, אני כבר יכול לעשות את זה. וכל הנשמות שהתקשרו איתי, הם מקבלים את התיקונים של המשיח בעצמו. מי יכול להגיד כזה דבר על עצמו? ביני ובין משיח... כך הוא אמר שכל מי שהתחבר איתי, אז אני מקבל את התיקונים של המשיח? הוא אומר, אני לא זוכר שם את הלשון המדויקת, אבל... שזה הבטחה של מי שיגיע לציון וייתן פרוטה הצדקה. לא, זה יפה לרוח בו להוציא אותו מזה, אבל לעשות את כל התיקונים שהאדם הזה צריך... ולהוציא אותו מהתחתיות. להביא אותו לכל התיקונים של... זה ודאי שזה גם כלול בדיבור הזה, ודאי שזה גם כלול בדיבור הזה. של מה? רבנו אמר, אני אוציא אותו מהגיהנום, אז מה? אני חושב שזו פעולה טכנית, אני אוציא אותו מהגיהנום, זה הוליך אותו בדרך של תיקון. זה גם כלול בזה. יש עוד, יש הרבה דיבורים. לא, זה. לא זוכר כרגע. זאת אומרת, יכול להשתכר, אבל לא... שפירשו הכוונה את הדברים בצורה כזאת, כי הדברים כאילו חתומים, מסתומים. להבין מה הכוונה של רבנו. יש שאלות מאוד חריפים, יש שם לשאלות מאוד חריפים. זה הפוך, קשה אפילו להגיד את זה ברבים, מרוב שרבנו אומר, זכיתי ליחידה דיחידה. אז יחידה, זה רק משיח יקבל את זה, משיח בן דוד. לא, אין לך עיניים על הגדולה של רבנו, מדבר על הדרך שהבטיח, שיפעל, שיתחבר אליו, לכל התיקונים. איפה הדיבורים, איפה המילים המפורשות כאילו, או התלמידים שפירשו את הדברים ככה, איפה אני יכול לראות את זה, להתחזק בנקודה הזאת? בעיקר בחיי מוהר"ן, ויש גם כמה מקומות בשיחות הר"ן, וכמובן הרבה בליקוטי ההלכות, מעלים לתרופה. אבל יאללה, זה שצדיק, אחרי פטירתו, עוסק בתיקון נשמות ישראל, זה לא חידוש. זה לא דבר מחודש. נהפוך הוא. שעוסק בתיקון נשמות ישראל גם כשהם חיים כאילו? כשהם בעולם הזה? לא, של הנשמות שנפטרו. עוסק בתיקון אותם שם, כמו שהבטיח, שיוצאים מגיהנום, כולי. רבנו אר"י כותב בשאר הגלגולים,
שעיקר התיקון והתשובה של עם ישראל בדורות האחרונים זה על ידי הצדיקים הנפטרים שעוסקים בתיקונם. זה כתוב בהרבה מקומות בבן איש חי, נדמה לי שאחד השיעורים האחרונים הזכרנו, זה כתוב בשער הגלגולים, סליחה. אבל הבן איש חי כותב בספר בן יהוידע על פירוש המגילת, סליחה, מסכת חגיגה, בדף תתוו, כל הסיפור שהיה עם אלישע בן נבויה. מכיר את הסיפור הזה? שם רבי יוחנן אמר, שאני מאוד מקצר, אז רבי יוחנן אמר, מי הוא זה שיקח אותו מידי, את אלישע בן נבויה? וזה היה אחרי פטירת אלישע. רבי יוחנן היה חי, אלישע בן נבויה לא היה חי, אבל זה היה אחרי פטירתו. אז הבן איש חי שואל, מה התכוון? הוא שואל את השאלה, מה התכוון רבי יוחנן? אז הוא אומר, בלשון הזאת הבן איש חי כותב שם, אפשר לראות את זה בן יהוידע. אומר, הבן איש חי אומר, שרבי יוחנן אמר, אני יביא את אלישע בן נבויה בגלגול לעולם הזה. עכשיו, יש סכנה שהוא יחטא, כל שכן שהוא כבר חטא. אומר, אני אתעבר בו, ומי הוא זה שמכוחות הסתרא אחרא שיעזו להתקרב אליו ושש אני מעובר בו. אומר הבן איש חי, זה היה אחרי פטירת רבי יוחנן. רבי יוחנן נפטר, הביא את אלישע בן נבויה לעולם הזה, התעבר בו ושמר עליו. כל זה מפרש שהיה הבן איש חי. אומר הבן איש חי בסוף, וראה בכתבי רבנו הארי הגדול, הארי הקדוש, שעיקר התיקונים בדורות האלה זה בסדר הזה. זה יש ברבנו הארי, יש לזה עשרות אם לא מאות ראיות לכך. איך קודם בן יהוידע? בן יהוידע חגיגה תחתתוו. תחתתוו. אבל בשאר הגלגולים זה עשרות ראיות, אם לא מאות, ראיות שם. שעיקר התיקונים זה על ידי שנשמה של צדיק מסייעת לאדם בעולם הזה. עוד משהו אחרון הרב, סליחה שאני מכיר את כולם, לגבי תיקון הכללי. למה צריך להגיד את זה כל, כי יש עניין להגיד את זה כל יום? תיקון הכללי? כן, כן, זה מעלה, זה מעלה. כל עבודה רוחנית היא מעלה. אתה שואל... תהילים. מה? אני אומר, כל תהילים, כאילו מה... כל התיקון הכללי לדווקא כל יום, יש לזה עניין. יש בזה עניין, כן. שוב פעם, לא חובה, אבל יש בזה עניין, לדבר הזה. מכיוון שרבנו כשגילה שיש איזשהו כוח מיוחד, כוח רוחני מיוחד בצירוף הזה, לעזור לאדם לתקן את הברית. אז תמיד היום הוא אומר בברסלב, אם זה עוזר אחרי הפגם, כל שכן שזה עוזר לאדם לפני הפגם שלא יגיע לשם, שלא יגיע למקום הזה. אז מי... מי אומר את זה? זה תמיד, זה דיבור בברסלב, אני לא... לא יודע, זה, כי היום אומרים את זה תמיד בעל פה, אתה יודע. הרב, אני אומר, לפני הפגם ואחרי הפגם, אבל עוד לא יצא חידוש של לקרוא את התיקון הכללי בתוך הפגם עצמו. אני כבר כמעט... לא. אתה חידשת את זה. לא, לא. היה לי כמעט... בתוך הפגם עצמו. זה כבר, אתה כבר לא יודע, לקרוא או לא לקרוא. זה כבר שיגעון טוטלית כזה. זה כבר... לא יודע איזה צדיק יכול לחדש להגיד כזה, או בכלל להתייעץ עם זה. אתה חידשת את זה. זה הדור האחרון. אבל אם ניצור תיקון יותר כללי מזה, עדיף כבר. למה זה כבר, אני מרגיש שגם זה לא עוזר. כבר לא עוזר. זה הכי דשים של חולות. כן, לפעמים זה, אתה קורא שש, שבע פעמים, לא מזיז אפילו, אתה אומר לך עוד אחד. אז אתה פתור. איפה מרגישים שזה כמו שהוא אומר, היציאה מהגיהנום זה בשלבים קטנים מאוד מאוד מאוד. זה כל החיים ככה. אז אני רואה רב שיש הרבה דיבורים שהם כאילו בעל פה. שהם כאילו, צריך כאילו... ככה התורה ניתנה לך. כן. של בכתב ושל בעל פה. אבל יש מספיק דיבורים בכתב לקבל את הבסיס של כל הדברים. אני חושב שהחיזוק הכי גדול זה לראות את המציאות היום. כשהתקרבנו לברסלב, זה היה יותר מ-30 שנה, כל חסידות ברסלב בכל כדור הארץ, בכל העולם, היה בערך 1,000 איש. בארץ היה קשה להשיג, בבתי כנסת של ברסלב היה קשה להשיג מניין. אני זוכר עד היום, אנחנו מחפשים עשירי למניין. ואתה רואה משלב מסוים את ההתקרבות, ואיך, מה קורה לאנשים, איך הם מתהפכים. מתלמידי חכמים ועד הכי רחוקים. היום יצא לך, היית כבר בראש השנה גורמה? כן. שם אתה רואה שזה כבר, יש גם מקום של לראות את הדברים בפועל מתקיימים. כן, טוב, יש הרבה ש... טוב, זה איך אומרים, מתקרבים. השאלה מה הם עושים בפועל, כאילו אם הם באמת
מה ריבוי, זה משהו לא, זה לא, נכון שחסידים אמיתיים יש יותר מה שהיה אז, בעצם זה הריבוי וכל הזה, בסדר, כאילו זה לא אומר שהם, יכול להיות שהם עושים את זה בתמימות, אני לא יודע בדיוק מה, אבל יותר קל להם, אני לא יודע בדיוק מה, אבל נכון, יש הרבה יותר חסידים שאמיתיים מפעם, הכוונת הדברים, שיש, אתה רואה היום לא מעט אנשים שנמצאים במצב, שאף אחד לא מצליח לדבר איתם במקום שבו הם נמצאים, ורבנו מדבר איתם, וממש מתחיל לשנות אותם ולהפוך אותם, והיום זה כבר מאוד מאוד מתפשט, זה כבר דבר קיים, זה כבר מציאות קיימת. לא רעיון. כשהתקרבתי לברסלב זה היה אמונה. להאמין שבאמת רבנו יש לו את הכוח הזה, אבל לא ראינו את זה בפועל. כבר לא ראו את זה. כמה הכירו אותו? מעט מאוד. אז מה חיזק את הרב אז? זה סייעתא דשמיא, זה לא משהו טבעי. ככה אני רואה. אז מי שהתקרב לרבנו, האמת שזה גם היום ככה. למרות שהיום יש יותר אולי להסתכל בעולם, אבל באמת שאדם מתקרב לרבנו זה סייעתא דשמיא. זה רוח ממרום ש... במיניות. מה? כן, עצם הרצון, עצם ההתעוררות, זה פשוט השם מאיר לאדם את הנקודה הזאת. אז רק פשוט זה היה יותר רואים את זה, אבל גם היום זה ככה. תרסה במשך השנה לאומה ותראה מי מגיע לשם ואיך אנשים מגיעים לשם. יש אנשים שמגיעים שם בטעות, כביכול, כן? וכל החיים שלהם משתנים ומתהפכים. אז הרב אומר שלהכיר את הצדיק זה יותר עניין של מאשר לחפש במקורות, זה יותר עניין של איזה הערה כזאת שאדם צריך אותה? לא, ההתקרבות, התחלת ההתקרבות זה הערה. אחר כך יש עבודה, זה עבודה. לברר את כל העניין של הצדיק בדרך של התבוננות ולימוד וחיפוש. כן, יש כאן עניין ללמוד את הנושא, את העניין הזה. מה שהתכוונתי הערה זה ההתעוררות להתקרב. כן. אז מה כדי לעשות בשביל באמת ל... זה ללמוד את הספרים, לעשות שיחות חברים, לברר מה זה אומר, מה זה נקודת הצדיק, מה זה אומר לנו העניין הזה. זה סוגיה שיש בה הרבה לימוד. הרבה צריך ללמוד את הסוגיה הזאת. הרבה יכול להגיד ספרים עיקריים? רב המליץ על ספרים עיקריים, כאילו ששם יותר מבואר הנקודה הזאת? בחיי מוהר"ן, זה מובא הרבה יסודות. אני אסתכל בבית, לפני כמה שבועות הייתי בקריאת ספר, שאם אתה מכיר את זה, שמעת, הוקמה על טהרת הליטאים. זו עיר שהקימו אותה, שלא ייכנס רוחות זרות של בעלי תשובה, ספרדים. זה יהודים, הם אמרו, אז הם אמרו שגם הבעלי תשובה ספרדים וברסלב זה גם יהודים. ברסלב זה היה ספק, זה היה ספק. זה מישהו אמר לי, מישהו בא לידי הספר. אמר לי שיש שאלה אם זה לא קאט, ברסלב. אז אבל כתוב, בתוכי ביצור. ברוך השם, עכשיו נפתח שם בית כנסת, וכולל מאוד גדול של ליטאי שהתקרבו לרבנו. אז הוציא שם איזה תלמיד חכם ליטאי, הוציא שם יסודות ההתקרבות לצדיק האמת. הוא מביא מחז"ל, ראשונים, אחרונים, הוא עשה סוגיה שלמה. ספר היכל דוד אולי, זה? היכל דוד? אני, נראה לי שלא זה השם שלו, אבל לא זוכר, הוא הביא לי את זה. היכל הצדיק אולי, היכל הצדיק. לא היכל הצדיק, אבל זה, לא זוכר את השם שלו. אבל יש היום כמה וכמה ספרים. אם תרצה, אז נחפש קצת. יש לי את זה. אז רב יגיד לי מה... שבוע הבא אני... הרב, שאלה? איך מסתדר הדיבור הזה של היחידה דיחידה, מה שהרב הזכיר, יש מקום שהארי הקדוש כותב של נשמת משה, שזה יהיה המשיח בעצמו, נתדבר במשיח, ורק אז הוא יזכה לחיה. יש דיבור כזה שהוא כותב. אני חושב שרק אז יזכה ליחידה, לא לחיה. הוא כותב שמשה רבינו זכה לנשמה, בכללות, בשלמות שלו, רק בביאת המשיח, רק אז הוא נזכה לבחינת החיה. יכול להיות שהוא אומר, אם הוא אומר כזה דיבור זה בבחינה אחרת, כי יש על הפסוק, רבנו הרי כותב את זה על הפסוק בישעיהו, והנה ישכיל עבדי וגבה מאוד מאוד. שם רבנו הרי דורש את זה, איך הוא זכה, שהמשיח זוכה לנפש רוח נשמה חיה יחידה. ככה שם רבנו הרי כותב. אז כן משיח כן נזכה ליחידה. אבל יכול להיות שיש בחינה אחרת, שרבנו אומר, יש את המדרגה שהאדם הפרטי יכול להשיג, ויש את המציאות הכללית של הבריאה, של העולם. בביאת משיח צדקנו, הכלליות תהיה במדרגת החיה. יכול להיות שזה הוא כותב.
כי יש מקום שאפילו באלף השביעית נזכה למדרגת הבינה, אפילו לא לחיה, לבינה הכללית. אבל יש מקומות, זה צריך להן. אם תמצא את המקור, תביא ונראה לפי העניין, אתה מבין? ששוב, יש כלל ויש פרט. ויכול, אם הוא אמר כזה דבר, אז זה הולך על הכלל, זה לא הולך על הפרט. זאת אומרת, הוא נזכה לזה בכלליות? לא, לא. לבחינה הזאת בכללית? יש כזה דבר שנקרא עליית העולמות. העולמות עולים ממדרגה למדרגה. ברגע שתהיה הגאולה, כל העולם יעלה למדרגה חדשה. אבל איך נקראת כל המדרגה החדשה? כל המדרגה החדשה נקראת בינה. באלף השמינית יגיעו לחוכמה. באלף התשיעית יעלו לכתר. חידה זה נקרא. מה? לכתר. זה אנחנו שאנחנו בוחנים את סדר עליית העולמות. עכשיו, בתוך הסדר הזה, בתוך עולם הבינה, שיהיה באלף השביעית, ודאי שהמשיח, הצדיקים, מצד עצמם יוכלו לזכות ליחידה של אותו מקום. זה שתי בחינות. יש את העולם, את העולם הכללי שבו נמצאים, ויש את המדרגות שאפשר להשיג בתוך העולם הזה. אתה מבין מה ההבדל? בכל עולם יש את כל המדרגות. כאילו מה שהרב אומר, כאילו שהוא יזכה בכלליות, זה מה שהוא מתכוון להראה? שוב פעם, יש נפש רוח נשמה חיה יחידה? כן. עכשיו, בעולם הזה שאנחנו נמצאים, העולם שאני אומר, מדרגה רוחנית של העולם עכשיו, אפשר לזכות לכל הנפש רוח נשמה חיה יחידה. לא משנה מתי, לא משהו כרגע מתי, אבל אפשר לזכות לזה. אפשר לזכות לזה. אפשר לזכות לדבר הזה. יבוא האלף השביעית, כל העולם כולו יעלה למקום חדש. שם נתחיל לעבוד על נפש רוח נשמה חיה יחידה של המדרגה, העולם החדש. זה משהו אחר לגמרי. אז מה הכוונה שהוא יזכה לחיה? אז לכן, אני צריך לראות כתוב בפנים. אתה מבין, המושגים האלה, תדע לך, כלל גדול מאוד. זה יסוד מאוד גדול. הם כולם נאמרים בערך, בערכין. אז לכן אני אומר, צריך לראות בפנים מה כתוב, ולהבין לאיזה בחינה הוא קישר את זה. הוא התכוון בפרטיות למושגים. צריך לראות את זה מה כתוב שם. אני אומר לך מניסיון, שתדע לך. זה, אם אתה לא יושב ומדייק בדיוק מה כתוב שם, רבו הטעויות. זה, בקבלה, זה מאוד מאוד מבלבל הדבר הזה. מאוד מבלבל. בקלות הבן אדם יכול לראות, מה זה מפורש, כתוב פה מפורש, וזה בכלל הולך על דבר אחר לגמרי. בפרט שרבנו הארי בכוונה גם בלבל. זה עוד דבר, שרבנו הארי במכוון הוא בלבל. משהו, התכוון למשהו אחר והוא כתב... עכשיו, הוא לא כתב דברים לא אמיתיים. הוא בלבל את הדברים. עכשיו הוא דיבר פה עכשיו איזה, הוא קודם לך עמוד שלם על מהלך מסוים, והוא ממשיך את המהלך הזה והוא כבר נכנס למהלך, ונראה שהוא נמשך, ממשיך את המהלך הזה והוא נכנס למהלך אחר לגמרי. אבל כדי לחסות כאילו? כן, כן, לבלבל. הרשש כותב, הרשש זה גדול המפרשים של רבנו הארי. איך הוא כותב? עוד יש לו לשון כזאת, מסכת עירובין שנינו פה. מה זה עירובין? ערבב לנו את הדברים. היה צריך את רוח הקודש של הרשש לדעת לברר את כל הדברים האלה. לא, הדברים היו סתומים, חתומים וסתומים, לא הבינו. אתה רואה במבורה שהריח סותר את עצמו ממקום למקום. אתה לא מבין מה הוא כותב. אז הרשש כותב, מסכת עירובין שנים פה. ירב לנו את הדברים. מה לגבי אבל הרב הדיבור שרבנו אמר על עצמו שהוא השיג די יחידה די יחידה? אז זה מה שאנחנו אומרים. כפשוטו, לא? כפשוטו, ודאי, זה ודאי. זה ודאי שזה כפשוטו. ורבנו אומר, ביני ובין משיח אין חילוק, הוא אומר את זה מפורש. עכשיו, אם הרשש כתב, אם הרבנו הרי כתב שם, לכן אמרתי, צריך לראות את זה בשנים, מה כוונתו של הרבנו. שבוע הבא אני אביא, בשמחה, כן. אתה זוכר איפה זה? אני טעמי המצוות, על אחד מהפסוקים אני חושב. תביא את זה, אני בשמחה, אני רוצה לראות את המקור של זה. שוב הבא יפה. צד אחד כאילו, בן אדם כזה צריך להיות צומח בחלקו וזה כאילו, וצד שני צריך כל הזמן לעורר את עצמו, שלא זה. אז כאילו שהוא רואה שלפעמים הוא רוצה לעורר את עצמו, אז הוא נכנס כזה לרדיפות עצמיות וזה, שהוא לא בסדר וזה. מצד שני שהוא רוצה להיות כאילו שמח בחלקו בזה, שהוא מחזק את עצמו בזה, הוא רואה שהוא יכול להגיע לרפיון. זה, רבי נתן ענה לשאלה שלך, אמר, לאדם היהודי יש מטוס עם שני כנפיים. כנף אחד זה התעוררות, אני רוצה להיות הכי גבוה. כנף שני זה התחזקות, אני שמח בכל מקום שבו אני נמצא. לטוס צריך לטוס ישר. לפעמים הולכים קצת ימינה, לוקחים את הכנף השני לאזן את זה. ואם הולכים קצת לצד הזה, צריך את הכנף השנייה. מה הכוונה? אתה צודק. את המידה הזאת. נכון, אתה צודק. זה בירור גדול מאוד, הנקודה הזאת, כי זה תרתי דסתרי. זה חרב עם שתי קצוות.
מצד אחד אני צריך לרצות לשאוף להיות הכי גבוה, מצד שאני צריך לשמוח איפה שאני נמצא בדיוק. זה סותר זה את זה. העבודה שלנו זה באמת להגיע ליישוב הדעת בדבר הזה. ורבנו קורא לזה בקי ברצו, בקי בשוב. רצו ושוב זה הפוך, זה שתי בחינות הפוכות. ואנחנו צריכים לדעת ללמוד איך לאחוז את שתי המידות האלה ולעבוד איתן.